ארץ את הפסוק בפרש עשרה הזינו, אלא הכוונה שלא תשכח בכלל על יודוי של רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, אמנם בישיבות לא לומדים זויר, אבל צריך לדעת שכל מי שלומד דף גמרא צריך להגיד תודה שיש זויר הקודש, כי רק על ידי הזויר אנחנו עכשיו בדור של מקווס דמשיחה זכינו שלא שכחנו את כל התורה כולו. למה הזויר זה הפתרון לכל הבעיה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הרי מה ההבדל בין תוירו של משיח לתוירו דילן? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזויר בעצמו שם בפרשת נוסוי, ואומר שהתוירו שלנו יש במה אסור ומותר. יש דבר שאסור ויש דבר שמותר, יש גם תמה וגם טהור, יש דברים תמהים ויש דברים טהורים, ויש גם פסול, יש דבר שהוא פסול לשם ירחם, יש כשר. זה תוירו דילן, זה עץ הדעת טוב ורע. יש טוב, מה זה טוב? כשר זה טוב, מותר זה טוב, לא צריך לחפש אסור, מותר זה טוב, זה טוב מאוד. ויש טהור, זה מצוין. אבל יש לנו גם חס וחלילה עץ הדעת טוב ורע, גם יש דברים רעים, יש פסול, יש תמה. מה עושים עם זה? זה תוירו של משיח צדקנו. אפילו על החזיר, שזה הסמל של הדבר הכי רחוק מעם ישראל, כבר משיח שמו חיים. ההתנוצצות של משיח שבא ברבינו האור חיים הקודש, הוא מביא מדרש נעלם, אבל אנחנו סומכים עליו שהחזיר עתיד לחזור. איך הוא יחזור אני לא יודע. תוירו חדושו מאיתי תיצה, חידוש תוירו מאיתי יצה, כמו שכתוב בויקרא בפרשי י"ג. משיח צדקנו יבוא לקדש את כל החומר ולעשות מהאסור, לעשות בו אולי שינוי, שהוא יהיה מפריס פרסה ומעלה גירה, אני לא יודע איך יהיה לעתיד לבוא, אבל לא יהיה את התומעה הזאת. זה שיש היום חיות צמאות שאסורות באכילה, כל זה מחטא אדם הראשון, כל זה בגלל שיש בעולם זוהמה, ולכן לטובתנו התורה בא ואומר לך, תשמע, אל תיגע בגמל, אל תיגע בארנבת, אל תיגע בשפן, אל תיגע בחזיר, כי הם יהרסו אותך. למה? אני בראתי את העולם ואני יודע מה טוב, ומרגע חטא אדם הראשון שעץ הדעת טוב ורע יש ערבוב בכל, לכן צריך לאכול רק בקר וצום. וכן כל איסור ואיסור שבתורה, כל איסור זה עצה, כך כתוב מפורש בזוהר יתרות, תרגג איטין, עצות, בוס עצס, עצה איך לחיות את החיים בעולם, איך לקחת מהעולם רק את הטוב ולא ליפול חס וחלילה במה? ברע שיש בעולם. אבל כל זה כשיש בעולם רע, כשמשיח צדקנו יבוא, העולם יתהפך להיות טוב, וכשהעולם יתהפך להיות טוב, אז לא יהיה את הנציגים של הרע בדמות החיות הטמאות, לא יהיה את התומעה שהיא נציגה של הרע, לא יהיה את הדברים הפסולים שהם נציג של הרע, לא יהיה את המציאות הזאת. אבל כשזוכרים תוירו של גלות, שזוכרים את התוירו שאנחנו לומדים כל השנים האלה, אלפי שנים, אנחנו לא נהיה מסוגלים לקבל את זה. מה אתה בא? זו שהתוירו לא תשתנה? כל מיני קושיות שיהיה לנו. אז התנאים הקדושים מצאו עצה, נשכח, יודעת, זהו, שחררו את הכל, נגמר, אפשר להתחיל מההתחלה. אבל רבי שמעון בר יוחאי מצא עצה יותר גדולה, והיא לעשות ממוצע מחבר בין תוירו דילן לתוירו של משיח צדקנו. וזה הכוח של מה? של ספר הזוהר הקדוש. ספר הזוהר הקדוש הוא גשר, הוא ממוצע מחבר בין תוירו דילן שיש בה מה אסור, מותר, תמה, טהור, חייב, זכאי, כל הדברים הטוב והרע, יש ממוצע, ממוצע מחבר, ומה הממוצע המחבר? זה מה? זה ספר הזוהר הקדוש. ומי שזוכה ללמוד את הספר הזוהר הקדוש,
ומי שזוכה ללמוד את ספרי החסידות וכל הדברים הנכתבים על הספר הזוהר הקודש, דברי האריזל, אז הוא באמת זוכה שהוא לא יהיה צריך לשכוח את התורה כדי לקבל תוירו של משיח. אבל מי שלא רוצה, אז עדיין הוא נשאר עם הדעה של כל התנאים הקדושים שאמרו מפורש שצריכים לשכוח את התוירו לפני שיבוא משיח צדקנו. אז רבותיי, הסגולה שיוצאת מנחוך הזו, שנזכור את כל התורה שאנחנו משקיעים בה, כמה אנחנו לומדים תלמוד בבלי, כמה לומדים שישה סדרי משנה, כמה לומדים את כל הראשונים והאחרונים, רוצים לזכור את כל פשט תאורייתא, תלמד גם כן דף זוהר ביום, תלמד גם דף ליקוטי מוהר"ן ביום, תלמד גם דף אריזל ביום. כן, זו הדרך היחידה שתוכל לזכור את הלימוד הפשט דאורייתא שלך. כי אם לא, אז יש הרבה תנאים שהסכימו ופסקו הלכה, כשיבוא משיח צדקנו, שוכחים הכל, כדי שלא תקשה קושיות. באמצע השיר כלול יש משיח, תתחיל להקשות קושיות, תעשה בלגן. אבל אם תלמד פנימיות של התורה, אז זה יתאים לך. שמענו דברים כאלה, לא הבנו אותם, אף פעם לא הבנו את כל הדברים העמוקים האלה מתוירו דעתיק הסתימה של רבינו, אבל שמענו, האוזן שלנו כבר רגישה, היא מוזיקלית, היא כבר יכולה לשמוע חידושים כאלה שלא שמעתם אוזן. כבר אנחנו מסוגלים עם ההכנה הזאת למה? לשמוע תוירותו של משיח. וזה פירוש מה שהרב אומר על יודוי. אומר רשבי, אני לא חולק עליכם התנועים הקדושים, רק מה, בזמנכם לא התגלה הספר הזוהר, זה התגלה על ידי, ככה השם יסבור חצה, עלית למרום, שבית השבי, זה שמעון בר יוחאי. אז אני גיליתי את זה, אני לא חולק עליכם, רק אני הבאתי פתרון לבעיה, זה רבי שמעון בר יוחאי. ולכן לא תשכח, כי לא תשכח על פי זרות, וזה בדין חיבור האיפקון מן גלותה. פה הרמז זה כל מה שאמרנו. כי מה הסיבה שצריכים לשכוח את התוירו? זה כדי לצאת מהגלות, בשביל שיבוא משיח צדקנו, ויוכל ללמד אותנו תורה. בשביל זה אנחנו צריכים לשכוח. אבל בדין חיבור, כשיהיה לנו את הזוהר הקודש, אז בוא איפקון מן הגלות, לא צריך לשכוח את התורה. אבל, אומר הרבה, את כל הכוח העצום של ספר הזוהר הקודש, כל הכוח הזה, זה לא בזכות רבי שמעון, אלא זה בזכות יוחאי אבא. כבר הרבה גילה לנו, בתורה סמך, בחלק השני, על גדולתו של יוחאי, על גדולתו של התנא הקדוש והנורא, יוחאי. זה תנא גנוז. כדי להביא נשמה גדולה חייב להיות שמה שיהיה האבא צדיק גנוז. אי אפשר להביא נשמה כל כך גדולה שתהיה המפורסמת בעולם בלי שיהיה צדיק גנוז. אמרם אבי משה, אמרם היה גדול מאוד, אבל לעומת מוישה רבינו אמרם נחשב צדיק גנוז. קצת את הגדולה של אמרם אנחנו מקבלים מהרמב״ם. הרמב״ם מגלה מה גדולתו של אמרם, כי הלא נגלתי על בית אביך, כמו שהפסוק ביחזקאל, מי היה נביא לעם ישראל במצרים? אמרם. מי יודע בכלל את הדבר הזה? לולי שהרמב״ם גילה לנו את הסוד הזה, כי אמרם היה צדיק גנוז, אז יש לו את הצדיק הכי מגולה. מי זה? מוישה רבינו. אותו דבר בדור הבא, יוחאי חברנה, יוחאי אין בכל השס מימרה אחת ממנו. הוא בסך הכל נזכר פעם אחת בזוהר, בהקדמה דף י"א, שאומרי הרב חומאי אומר, תדעו שליוחאי חברנה יש מרגלית דלית בתימי, יש לו מרגלית בבית שלו, שזה רבי שמעון בר יוחאי. ובגמרא בפסחים קי"ב, ששם גם כתוב שהוא היה מקורב למלכות. אנחנו לא יודעים מגדולתו של התנא יוחאי, אבל הרבי מגלה, וגם הבן איש חי מאוד מעריך בדבר הזה, שהתנא יוחאי היה צדיק גנוז גדול מאוד מאוד מאוד. גם כדי להביא את הבעל שם טוב, אנחנו לא יודעים מי היה רבי אליעזר, אביו של רבי ישראל בעל שם טוב,
אבל רבי אליעזר הצדיק הקדוש, יש לנו קצת סיפורים על קדושתו, על השמירת העיניים שלו, על הניסיונות העצומים שהוא עמד כדי לזכות בגיל 100 בנשמה הקדושה והנוראה של רבי ישראל בעל שם טוב. הוא צדיק גנוז. וכן ממשיך קודם לכן אצל האריזל, רבי שלמה, אבא של האריזל, שכתוב שעל התפילין שהוא כותב היה עומד החצי מהעולם, גם הוא היה קודש קודשים, אנחנו לא יודעים ממנו כמעט כלום. וכן רב שמחה, האבא של הרבה, גם היה צדיק גנוז. לפני שמביאים צדיק שכל העולם כולו רועש מפניו, צריך דווקא מה? שיהיה צדיק גנוז נסתר לגמרי. וזה הצדיק הגנוז יכול להביא את מה? את הצדיק הקדוש והנורא שיבציא בכל העולם כולו. אבל אומר הרבה, תדע, כל ספר הזויר זה בזכות יוחאי, כי לא תשכח מפי זרו, זה סופי תיבות יוחאי. אתה רוצה לדעת מה זה רבי שמעון? זה עניין אחר לגמרי. זה לא זויר, זה הרבה יותר גבוה. זה עיר וקדיש מין שמי אנוכית, זה בכלל משהו אחר. רבותיי, הרבי אומר בתורה סמך בחלק השני שהתוירו של רבי שמעון בר יוחאי זה בגלל שהיה לו חסדים מאבא שלו. זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי, בגלל שהיה לו אבא יוחאי, ואכן הוא אמר כזאת תורה, כזה זויר הקודש, כזה ספרים שבדן יפקו מנגלותה. אבל כל זה, זה מה? זה עניין אחר לגמרי לדעת מה זה רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, עיר וקדיש מן שמי אנכית. זה בכלל משהו אחר לגמרי, שבכלל לא נכתב בזוהר. בזוהר נכתב רק עם הפסולת, כמו שהרבי אומר, רק דברים קטנים נכתב בזוהר. אבל הוא בעצמו, זה כבר תורה דעתיק וסתימו בעצמה, זה גבוה מעל גבוה. אבל איך מקבלים את החידוש הזה? רב נוסן בא ואומר לרבי על העגלה, בוודאי שיש שמחה לרבי שמעון בר יוחאי שגילת את הסוד הזה, שקילות ישוקח מפי זרות, שגילת את הסוד שכל הספר הסוח זה בזכות האבא שלו יוחאי, קילות ישוקח מפי זרות, שגילת שעל ידוי של יוחאי, של זרוי של יוחאי, שגילה את ספר הסוח בזכות החסדים של האבא שלו, בגלל זה יצאנו ממה? מהגלות. יש לו שמחה גדולה. ואז כשמשבחים את הרבה, אומר הרבה, אז זוכים לעוד תורה. כך כתוב בליקוטי מורן. הרבה אומר, כשאתה רואה שהרב אומר תורה,